כן. וגם אני ראיתי תנים בספארי. וראית פיל? ראית פיל? אבל אני ראיתי עיגולים כאלה ומערות שאי אפשר לנסום בהם. מה זה דבר? אני רוצה שתתני לי חיבוק ביום ראשון. עידו, היא מדברת איתו. עידו. כן, ביי, סבתא. רגע, דברי עם עידו גם. דברי עם עידו, אבל עידו קלוע. רגע, אמא, שנייה, הנה עידו. רגע, בוא נעצור את המשחק. עוצרים, עוצרים את המשחק. סבתא. כל הכבוד, איזה ילד. טוב, אני באמצע משחק, אז ביי. אני אתן לך בוא. גם לך, ביי. לא, תזרוש את קור, מיקי. ככה, סף. רגע. סף, בוא נמשיך במשחק. אני אתן פה.